את ביום הזיכרון לשואה מכנים אותו לא, ולא לחינם יום, זה יום הזיכרון לשואה ולגבורה. אז גם ביום השואה הקטן הזה הייתה גבורה רבה, וזכיתי לבלות יום אחד לפני מספר שבועות דוקטור גדליה פנדל, אתמול שודר סרט עליו אצלנו ב-14. בוא נראה קטע קצר מהסרט ואז נגיד שלום לדוקטור פנדל. במקום הזה פתאום אתה הופך להיות מגדליה לדוקטור פנדל, ואתה מנהל פה אופרציה שמצילה חיים רבים. זה התחיל די ספונטני, התחילו להגיע לפה אמבולנסים, ופשוט זה היה מקום ראשון כזה שהם שנייה יכולים לעצור בו ולנשום. אני אתן לך שנייה את הטופוגרפיה. כביש 232, כביש הדמים, מנובה לברי, לאלומים, לסעד, למפלצים, לסדרות, כפר עזה, נחל עוז. זה כביש הדמים, בעצם בינינו, אנחנו הקו השני, זה שובה. המקום היחיד שנקי באותו זמן הוא צומת שובה. הרי אלומים, בארי, נובה לא יכולים לרוץ לכיוון רעים והכל, כי מחבלים. אז שובה זה בעצם המקום היחיד, הראשון, טופוגרפית שמאפשר את זה. אמרת, הפכת מגדליה לדוקטור גדליה? זה לא נכון. כי הפכתי פשוט מגדליה כתושב לגדליה פעיל באותו יום. וזה לא רק אני, זה החברים במושב. אז האיש הזה, דוקטור פנדל, מתקשה מאוד לשמוע את שבחיו בפניו. הוא אמר לי לפני השידור, שי, מספיק עם הסיפורים עליי. בואי נדבר על דברים אחרים. אני עשיתי מספיק, זה יהודי שבקצרה אני אספר במילה אחת, וממליץ לכם אגב לצפות בסרט, הוא נמצא גם באתר שלנו וגם ביוטיוב. בשבעה באוקטובר, אחרי מספר שעות, ביישוב שובה, בצומת, למעשה מתנקזים לשם אין ספור פצועים וגם לצערנו גופות, ודוקטור פנדל מחליט לצאת לצומת ולהקים שם מתחם ביחד עם אנשים נוספים אחרים, שהופך להיות בית חולים שדה שממיין פצועים. מדהים. חלק לפינוי מיידי, חלק לטיפול בשטח, חלק לצערנו לכיסוי ולהמתנה עד שיובאו לקבר. דוקטור פנדל, אני יודע, אתה לא אוהב לשמוע את שבחך בפניך. שאלתי גם את הילד שלך, שנמצא פה אגב, האם אבא גיבור? אתה מכיר בכך שעשית משהו יוצא דופן באמת ביום הזה, ברמה אוניברסלית עמוקה, אנושית, לא רק עבור עם ישראל? אתה נכנס פה לוויכוח. אתמול עד 2 בלילה התווכחתי עם מישהו שהיה בבארי ונסע לשם מתוך שובה, והוא גם אומר, לא עשיתי כלום בסוף. כאילו, אם הייתי יודע מה הולך שם, לא הייתי יוצא מהבית. המושג הזה, גבורה, הוא בעיני השומע, וכל אחד איך שהוא יפרש לדעתי. אני כן מבין, וזה מה שניסיתי גם להסביר לו אתמול, שאני כן מבין שבסוף כל פעולה שם שהייתה יוצאת דופן, שהייתה לצאת ממקום הנחות, ממקום הבטוח, ביום כזה לא בטוח, היה משמעותי, והוא סיפור. ואני מתחיל להקל את זה שהוא סיפור, גם בעקבות הסרט והתגובות אחר כך. ואני חייב להגיד, זה קפיצת מדרגה. פגשת אותי לפני כמה שבועות, אז זה התקדמות. אבל שוב, משהו הירואי, אני עדיין נמצא במקום הזה שלו. הירואיקה היא לפעמים גובלת באיזשהו תמימות, באיזשהו קפיצה לאש בלי לדעת כמה חם הוא. אתה יודע, ואתה רופא משפחה בנתיבות, מטפל בעניינים של מטפלים בהם רופא משפחה. איך אתה אחרי יום כזה ואחרי תמונות כאלה חוזר לשגרה לטפל באנשים, לרשום ימי חופש, להפנות לצילומים, לתת, אתה יודע, מרשם לתרופות? איך חוזרים לרפואה כזאת אחרי מעשי הגבורה המדהימים והטיפולים הלא יאמנו שעשית בשטח? אני שנייה רוצה לחזור לעניין של הרופא משפחה והכל. בסוף לא עברנו הכשרה כזאת. זה שקוראים לי דוקטור,
זה לא אומר שאתה עובר כל הכשרה, לא מכשירים אותך ליום כזה. לאירועי טראומה כאלה. גם הרבה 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 יותר קטנים מזה, לא מכשירים אותך. בדרך כלל גם את הגופות האלה שאתה מקבל, או את הפצועים, אתה מקבל אותם בחדר סטרילי עם עוד צוות. עד כדי כך היום, שאני רק זורק את זה פה, ביטוח לאומי לא מכיר בנפגעי פעולות איבה שהם היו רופאים. הם אומרים, זה היה התפקיד שלכם. לזה חונכתם, עשיתם את התפקיד. אבל השגרה היא לא שגרה. זה שאני קם כל בוקר לעבודה ובסוף פוגש אנשים, מקשיב וזה מעניין, אבל זה לא שגרה. חשוב להבין שאנחנו... אני אתן לך איזה גלנץ לשגרה הזאת. אנחנו יושבים בבריכה, חזרנו הרי לשגרה, כל הילדים כולם משחקים, שוחים. בריכה. ומעלינו מסוק יורה, ובומים שכאילו כל שנייה הכל רועד סביבך, מעזה. כמובן, זה שלנו הכל. ואתה מסתכל מסביב, אף אחד לא זז, אף אחד לא... כאילו, ילדים ממשיכים לשחק. זה השגרה שלנו. תגיד, עם השכל של היום, היית עושה את אותו דבר עוד פעם, עכשיו שאתה כן יודע את הסדר גודל ולכמה האש שנכנסת אליה? דבר תורה יפה שאני נוהג לצטט של הרב גנץ משעלבים, שמעתי אותו בתור ילד קטן מאוד והוא נשאר איתי, של אל תדון אדם עד שתגיע למקומו. בסוף מה הוא אומר, אתה בחיים לא תהיה במקום של הבן אדם, אתה לא תהיה במחשבות, אתה בחיים לא תהיה במה אשתו אמרה לו שנייה לפני שהוא יצא מהבית, באותו חשבון מצב סוציו-אקונומי, אתה בחיים לא תגיע למקומו ולכן אל תשפוט, ולכן אני לא יודע, כי שם פה איזשהו שינוי משמעותי מאוד בהאם היית יודע מה קרה, האם היית יוצא, אז שוב, לא יודע אם הייתי גיבור. ממש ממש, ממש לסיום בשורה קצרה. אביך פה ואימך, פגשתי גם אותם, אנשים מדהימים, הקימו את הישיבה פה. סיפרת לי שביום ההוא, כמעט ולא חשבת עליהם, היית עסוק יותר מדי בלהציל אנשים ולהציל חיים, והם היו פה, בסדרות, שבה התנהל ממש איפה שאנחנו כרגע יושבים, אחד הקרבות הקשים ביותר של השבעה באוקטובר. אתה לא 100 מטר, פחות... 100 מטר. אתה לא חושב על אבא ואמא, אבל המון אנשים שאתה מכיר וגדלת פה איתם בסדרות, עסוק רק בלהציל חיים? אני חושב, אני חושב הרבה, במיוחד כשהייתי בלי תעסוקה. חשבתי עליהם הרבה, אבל אתה לא יכול תוך כדי עבודה. אתה לא יכול תוך כדי... אתה צריך להתנהג כמו מכונה, בלי רגשות. אחרת אתה נשבר. לא משנה מי אתה. אני רוצה להגיד שנייה מילה שי על סדרות. תגיד. אנחנו מסתכלים פה, אנחנו פה בתחנת משטרה, אני זוכר כשהתחילו לבנות אותה, התרגשנו. זה לא עיר של אנדרטאות. זה לא עיר של אנדרטאות. אנשים שומעים סדרות, חושבים פריפריה, חושבים קסמים. אמת. אבל מעולם לא אנדרטאות. אני יכול להגיד לך שאבא שלי, כל קסם שנופל, הנה אני מגלה פה לתורמים, כל קסם שנופל זה לילה לבן בשבילו. הוא יושב שם עם ארצות הברית, ומספר לתורמים, וצמיחה, התקדמות. אנחנו רוצים לבנות, אנחנו רוצים להתפתח, והעיר הזאת, שי, אז נחשפת אליה, אחת הערים המתקדמות בתנופה. שיש. אני רוצה להגיד שב-2001, סימבולי, התחיל הקסם הראשון, לא יודע אם הם התכוונו לזה, ואם אז היינו עוצרים את זה ומראים את העוצמה של עם ישראל, כמו שהיום אנחנו יודעים להראות, וכל העולם יודע, היינו כמו אריש שואג כבר אז, ולא מתקפלים כמו צון לטבח וגוש קטיף, אנחנו לא היינו חווים את זה, ואני חושב שגם היה הופך, והיא שעמד על אבותינו ולנו בכל דור ודור, היה הופך לקלישאה, שי. אנחנו לא צריכים להגיד את זה יותר. יש לנו את הכוח לבטל את זה. דוקטור פנדל, רק לפני שצאי פרסומות, אני אספר לך סיפור. את יודעת מה הוא עשה יום אחרי שהוא הציל כל כך הרבה אנשים? עלה על מדים 200 יום בעזה. הוא הצליח להיפרד מהנשק גם לשידור הזה. עלה על מדים 200 יום בעזה. יום אחרי שהוא מציל עשרות אנשים, עולה על מדים 200 יום בעזה. זה הסיפור גיבור ישראלי שלנו, אמיתי. שלנו, המדים. אנחנו דוקטור עם סיפור גדליה הזה. פנדל, זכות גדולה הייתה להיות איתך ולהכיר אותך לי. ולפגוש אותך ותעלה ותצליח, באמת ברכה. תודה, חי, ותמשיכו לשדר את האמת, באמת. אמן. כן.